שלום לכולם, ברוכים הבאים לוובינר בנושא Deep Learning עבור אותות חד-ממדיים בסביבת MATLAB. אני רועי פאן, מהנדס אפליקציה לתחומים עיבוד תמונה, ראייה מוחשבת ולמידה עמוקה בחברת סיסטמטיקס, שלמי שלא יודע, היא המפיצה של חברת MATWORKS בישראל, שהמפורסם שבכלים שלה הוא MATLAB. בסביבת MATLAB יש כבר כמה שנים פתרונות מאוד נוחים ויעילים לתחום ה-Deep Learning, אפשר להשתמש בה באופן עצמאי לצורך תהליך הפיתוח, ואפשר גם לשלב אותה עם סביבות Deep Learning אחרות, שנותנות מענה רק לחלק מאוד ספציפי מתהליך הפיתוח המלא. ומטלאב, עם היכולות הייחודיות שלה, שבהן נדון בהמשך, כמו Automatic Code Generation, Labeling נוח, יכולות Pre-Processing ו-Post-Processing וויזואליזציה ויכולות אחרות, מטלאב יכולה לשפר כל תהליך עבודה שמתבצע היום בסביבות אחרות. בוובינר הזה לא נסביר על התיאוריה שעומדת מאחורי תחום הדיפ לרנינג. מי שמעוניין בהרחבה יכול לצפות בוובינר הקודם שהוא עבר בנושא. בתחום הדיפ לרנינג אמרנו שיש למטלאב כל מיני יכולות ייחודיות ומאוד שימושיות, ואפילו ציינו כבר כמה מהן. הייתי רוצה כעת ליצול קצת יותר לעומק. אחרי שנדבר על היכולות, נעשה יחד דוגמאות מעולם עיבוד האות. דוגמה אחת תהיה של זיהוי פקודות קוליות, כמובן בגישת דיפ לרנינג ותוך שימוש בסביבת MATLAB. בדוגמה השנייה אנחנו ניקח קטעי מוזיקה ונסווג אותם לפי הז'אנר שלהם, פופ, רוק, מוזיקה קלאסית וכו', גם פה בעזרת דיפ לרנינג ווייבלט סקטרינג, כמובן בסביבת MATLAB. יש הרבה דברים מדהימים שאפשר לעשות עם דיפ לרנינג, אבל יש גם לא מעט אתגרים בעבודה עם דיפ לרנינג. קודם כל צריך למצוא דרך להתעסק עם הכמויות הגדולות של התמונות שאנחנו מאמנים בעזרתן את המודל ובוחנים את ביצועיו, ובמשימות של דטקציה גם צריך לעשות לייבלינג. הדברים כמובן תקפים גם עבור אודיו ולא רק עבור תמונות. אחד מהדברים שאפשר לתחום הדיפ לרנינג לפרוח בשנים האחרונות הוא שהיום זמין עבורנו כוח מחשוב רב יותר מבעבר, כמו GPU'ים, קלאסטרים ועננים. מה שמאפשר להתמודד עם הכמויות העצומות של המידע והחישובים שנדרשים כדי לאמן מודלים שמבצעים למידה end-to-end. האתגר הוא שצריך לדעת איך להשתמש באותו כוח מחשוב, למשל כדי להאיץ את תהליך האימון של המודל. הרי לא כולנו מומחים בכתיבה ל-GPU או מנוסים בענייני IT. אתגר שלישי הוא שצריך להבין כיצד לדבק את המודל שלנו כשדברים לא עובדים כמצופה. היום אפשר להשתמש ברשתות מאומנות מוצלחות בתור נקודת התחלה ולאמן אותן במהירות כך שהם ידעו לפתור גם את הבעיות שאנחנו צריכים שהם יפתרו. כלומר, לא צריך להתחיל מאפס, אלא פשוט אפשר לקחת מודל שמומחה פיתח עבור בעיה אחרת ולבצע לו התאמה עבור הבעיה שלנו. זה נקרא Transfer Learning, ובשביל לעשות את זה אנחנו צריכים דרך נוחה לגשת למודלים של אחרים, וזה האתגר הרביעי. האתגר האחרון שנדבר עליו הוא שאחרי שאימנו את המודל שלנו ואנחנו מרוצים מהביצועים שלו, אנחנו במקרים רבים גם רוצים לעשות לו deployment, ל-GPU של NVIDIA למשל, או למעבד של אינטל, או פלטפורמה של ARM, או איזה FPGA, או מערכת Enterprise, או ענן. ולא לכולנו זו משימה טריוויאלית לביצוע. בדקות הקרובות אנחנו נראה כיצד סביבת MATLAB מאפשרת להתמודד עם כל האתגרים האלה, והופכת את תחום ה-Deep Learning לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד. MATLAB מאפשרת לכם להצליח בעולם של הדיפ לרנינג אפילו אם אתם לא מומחים בתחום, וכמובן אם אתם מומחים. ועם היכולות של סביבת MATLAB לעולם הדיפ לרנינג, יכולות שלא מפסיקות להשתדרג, אתם יכולים לפתור בעיות מורכבות מאוד, מהר ובקלות. אז קודם כל, בנוגע לניהול המידע. אם הדאטה שלנו הוא תמונות, MATLAB מאפשרת לנו לנהל בקלות סטים גדולים של תמונות בעזרת הפקודה Image Data Store. איתה אנחנו יכולים להצביע בקלות על התמונות שיושבות אצלנו על הדיסק או בדאטאבייס כלשהו או באיזה ביג דאטה פייל סיסטם ולטעון בכל פעם את התמונות הדרושות. אגב, את האובייקט שנוצר פה, ImageDS, אפשר אחר כך לפצל בעזרת פקודה אחת לסט של אימון, סט של ולידציה וסט של בדיקה. אם הדאטה שלנו הוא אודיו, אז יש פקודה מקבילה שנקראת Audio Data Store, ובדוגמה שנעשה בהמשך אנחנו נשתמש בה. בנוגע ללייבלינג, זו משימה שאף אחד לא אוהב לעשות, אבל עם MATLAB הייאוש הזה נעשה יותר נוח. נניח שאנחנו מעוניינים לאמן גלאי.
כדי שהדיטקטור שנאמן ידע לגלות אובייקט מסוים, למשל רכבים, אנחנו צריכים לסמן לו היכן בדיוק יש רכבים בכל אחת מהתמונות שלנו או בווידאו שלנו. זו עבודה שיכולה להיות די מייגעת, כי צריכים ליצור טבלה שמכילה בעמודה אחת את הנתיב ושם הקובץ התמונה, או מספר הפריים, ובעמודה נוספת הטבלה צריכה להכיל את הבאונדינג בוקסס של הרכבים שיש בתמונה. זה קצת מתיש, אבל אפשר להיעזר ב-Image Labeler App או ב-Video Labeler App שרואים כאן בשקף, שהופכים את המשימה הזו להרבה יותר קלה ומהירה. עם ה-Image Labeler, שאתם רואים כעת בפעולה, אני יכול לקבל את הטבלה הרצויה פשוט על ידי סימון של ה-Bounding Boxes בצורה אינטראקטיבית בתמונות השונות. וכפי שאפשר לראות, כמובן שאין בעיה לסמן בצורה אחרת אובייקטים מסוגים נוספים, למשל תמורי עצור, מה שאפשר לנו לקבל מולטי-קלאס דיטקטור. עם ה-Video Labeler אפשר לעשות אוטומציה לתהליך התיוג במקרים שבהם יש קשר בין הפריימים השונים שלנו. למשל, אם צילמנו סרטון, אפשר לסמן את האובייקט שלנו בפריים הראשון שלו, ואז פשוט לעקוב אחריו בעזרת אלגוריתם עקיבה שמגיע עם הכלי, או אלגוריתם עקיבה שפיתחתם אצלכם בארגון. ככה, בעזרת כמה קליקים של עכבר, אפשר לתייג מאות תמונות. שני הכלים שראינו עוזרים לבצע לייבלינג גם עבור משימות של Semantic Segmentation. מה זה Semantic Segmentation? אז שנייה לפני שנסביר, נדבר קודם על RCNN, שאתם רואים כאן בפעולה בחלק השמאלי של המסך. בגילוי בגישת RCNN, הגלאי שלנו מסמן לנו מלבן סביב האובייקט שמעניין אותנו. Semantic Segmentation זו טכניקה להפרדה של אובייקט מהרקע ברמת הפיקסל. הטכניקה הזו נותנת לנו התייחסות זהה לאובייקטים מאותו קלאס. למשל בדוגמה הזו, פיקסלים של שטח פנוי לנסיעה של רכב צבועים בצבע ירוק, ורכבים צבועים בצבע כחול. כדי ליצור גלאי ברמת הפיקסל, צריך ליצור מידע אימון שגם הוא ברמת הפיקסל. שני הממשקים שראיתם קודם תומכים גם בזה, ואפשר לבצע את הלייבלינג גם ברמת הפיקסל. כאן למשל אנחנו רואים כיצד להשתמש בממשק הראשון כדי לסמן פיקסלים ששייכים לכביש בתור קלאס אחד, ופיקסלים ששייכים למדרכה בתור קלאס אחר. פרט לסימון פוליגון אפשר גם להשתמש בברש, לבצע פעולות של פלוד פיל וכולי. וכפי שאמרתי, גם הממשק השני יודע לעבוד עם זה ולבצע לזה אוטומציה. אמרנו קודם שאם הדאטה שלנו הוא אודיו, אז יש פקודה מקבילה ל-Image Data Store שנקראת Audio Data Store. ויש גם אפ לתיוג של קטעי אודיו, ה-Audio Labeler App. זה ממשק גרפי שמקל על הכנת לייבל דאטאסט לצורך הפעלה של טכניקות מתחום הדיפ לרנינג על סיגנלים חד-מימדיים, אודיו. אפשר לעבוד על אוספים של הקלטות או להקליט ישירות עם האפ, אפשר לנווט בצורה אינטראקטיבית, אפשר להגדיר וליישם לייבלס על קבצים שלמים או על אזורים בתוך קבצים, אפשר לייבא ולייצא תיקיות אודיו, הגדרות של לייבלס ודאטה סטורס ועוד. אתגר שני שהזכרנו קודם הוא הרצון שלנו לנצל את כוח המחשוב שעומד לרשותנו על מנת להאיץ את החישובים שכרוכים בעבודה בגישת Deep Learning. במטלאב זה מאוד פשוט והשליטה על כוח המחשוב שבו אנחנו עושים שימוש היא באמצעות פרמטר אחד, כפי שנראה עוד מעט. ברירת המחדל של מטלאב היא להשתמש בכרטיס המסך, ה-GPU של חברת NVIDIA, וככה האלגוריתמים של Deep Learning רצים יותר מהר. אם אין לנו כרטיס מסך נתמך, אז העבודה תתבצע על ה-CPU ופשוט תהיה יותר איטית. פרט לשתי הדרכים האלה, CPU או GPU בודד, אפשר גם לאמן מודלים בעזרת מספר GPUs על PC ואפילו על קלאסטר. ואפשר גם לאמן על ענן של אזור או אמזון. ומילה אחרונה גם על HPC boxes כמו NVIDIA DGX. וכמו שמוסיפים חומרת GPU, אפשר גם להוסיף כוח CPU. מה שיפה זה שלא צריך להיות מומחה IT כדי לעבוד עם החומרות השונות. במטלאב כל השליטה מתבצעת באמצעות הגדרה אחת, בתוך הפקודה Training Options. יש פרמטר שנקרא Execution Environment, בעזרתו קל לנו להגדיר מה החומרה שאיתה אנחנו רוצים לעבוד.
חשוב להדגיש שמבחינת מהירות האימון, MATLAB רצה הרבה יותר מהר מסביבות מבוססות פייתון, כמו קפה וטנזורפלואו, ואתם רואים בשקף דוגמה אחת לכך. דוגמה שבה האימון עם MATLAB מהיר פי 4 בהשוואה לאימון עם טנזורפלואו. אתגר שלישי שהזכרנו בתחום הדיפ לרנינג הוא הצורך ביכולות ויזואליזציה ודיבאגינג נוחות. Deep Neural Networks לעתים נתפסות כקופסאות שחורות וקשה לדעת מה קורה בפנים. למטלאב יש את ה-Training Accuracy Plot שעוזר לנו במהלך האימון לדעת האם הוא מתקדם בכיוון הנכון. תוך כדי שהאימון מתקדם אנחנו יכולים לראות את הדיוק של האימון אחרי כל איטרציה, ואם אנחנו לא חושבים שהדברים מתקדמים כראוי אנחנו יכולים לעצור את האימון בכל שלב. אפשר גם להנחות את האימון לעצור כשמתקיים תנאי מסוים, למשל אם הושג אחוז דיוק מסוים. יש גם אפשרות להגדיר נתיב שבו ישמרו תוצאות האימון בכל שלב, ואז אפשר להמשיך את האימון מכל צ'ק פוינט שבו אנו מעוניינים, או לבצע כל מיני בדיקות. ואם הרשת מאומנת, ורוצים לדעת מה היא למדה, יש יכולת להציג זאת עם טכניקת Deep Dream, שבה אנחנו בעצם מריצים את הרשת הפוך, ומכווננים את התמונה המקורית כדי שמידת הביטחון של הרשת בסיווג שלה תהיה יותר גבוהה. אוסף התמונות שנקבל ידגיש את הפיצ'רים שהרשת למדה, ולכן זה כלי להבנה של ההתנהגות של הרשת. כמו כן, אם יש לנו רשת מאומנת ואנו רוצים לראות מה היא למדה, אפשר להציג את ה-Activations, ולמשל בדוגמה שרואים פה בשקף, רואים ערוץ שמגיב חזק לעיניים ופה. אפשר לראות את המשקולות של שכבות הקונבולוציה כדי לאתר כל מיני בעיות קריטיות באימון שהתבצע. יש אפשרות לצייר את ה-Confusion Matrix בצורה די נוחה, ומתוכננת גם דרך נוחה יותר לצפייה בנתונים לגבי אובייקטים שסווגו לא נכון. מבחינת הבנייה של הרשת אפשר לבנות אותה עם פקודות, ואפשר לבנות אותה גם באמצעות ממשק גרפי שנקרא Deep Network Designer. ממש אפשר לבנות רשת בצורה אינטראקטיבית על ידי גרירת אבני בניין וחיבורן, בלי להקליד אף פקודה. אפשר לייבא באמצעות הממשק הזה רשת מאומנת ולערוך אותה בקלות כדי לבצע טרנספר לרנינג, ניתן לייצא את הרשת, וניתן לנתח את הרשת כדי לוודא שהארכיטקטורה מוגדרת כהלכה ולאתר בעיות עוד לפני תחילת האימון, וזאת על ידי פתיחת כלי ה-Network Analyzer ישירות מתוך האפ הזה. ה-Network Analyzer הוא מסייע לנו לנתח ארכיטקטורות של רשתות למידה עמוקה ולקבל מידע על השכבות השונות. בעזרת הכלי הזה אפשר להתבונן על הארכיטקטורה של הרשת ולהבין אותה, אפשר לוודא שהגדרנו אותה באופן תקין, ואפשר לגלות בעיות לפני שמתחילים באימון, למשל אם יש שכבות חסרות או שכבות שלא מחוברות, אם אין התאמה או יש מידות לא נכונות של הקלטים לשכבה, אם יש מספר שגוי של קלטים לשכבה, מבנים לא תקינים בגרף וכו'. כאן למשל אנחנו מסתכלים על גוגל נט, בדוגמה הראשונה שנבצע בהמשך נעשה שימוש בשני הממשקים האלה, גם ה-Deep Network Designer וגם ה-Network Analyzer. לאתגר הבא, אמרנו שהיום אפשר להשתמש ברשתות מאומנות מוצלחות בתור נקודת התחלה ולאמן אותן במהירות כדי שהם יוכלו לפתור גם את הבעיות שאנחנו צריכים שהן יפתרו, כלומר לא צריך להתחיל מאפס, לא צריך כמויות עצומות של דאטה ולא צריך חומרה עתירת יכולות, אלא פשוט אפשר לקחת מודל שמומחה פיתח ולבצע לו התאמה עבור הבעיה שלנו. זה נקרא Transfer Learning, אבל בשביל לעשות את זה אנחנו צריכים דרך נוחה לגשת למודלים של אחרים, וזה האתגר הרביעי. MATLAB מקלה עלינו להשתמש ברשתות שימושיות מפורסמות יותר או מפורסמות פחות. אפשר לטעון רשתות כמו AlexNet, VGG, GoogleNet, ResNet, Inception, SqueezeNet ואחרות בעזרת שורת קוד אחת. ואפשר לייבא בקלות לתוך MATLAB מודלים מסביבות כמו קפה, TensorFlow Keras ו-PyTorch ושאר סביבות שתומכות ב-ONNX, Open Neural Network Exchange. אפשר גם לייצא ממטלאב ל-ONNX ואז לעבור בקלות ל-CoreML, MXNet, CNTK, קפה 2 ו-TensorFlow. האתגר האחרון שהזכרנו הוא שאחרי שאימנו את המודל שלנו ואנחנו מרוצים מהביצועים שלו, אנחנו במקרים רבים רוצים גם לעשות לו deployment, אם זה ל-GPU של NVIDIA, או למעבד של אינטל, או פלטפורמה של ARM, או איזה FPGA, או מערכת Enterprise או ענן. עם המטלאב קומפיילר,
אפשר להפיץ אלגוריתמים של MATLAB למחשבים שלא מותקן עליהם MATLAB, ועם ה-MATLAB Production Server אפשר להגיע גם עד מערכות Enterprise. MATLAB Coder שמופיע כאן בשקף, אמיר קוד MATLAB ל-C++, ובסביבת MATLAB יש גם כלי שנקרא GPU Coder שמאפשר להמיר בקלות קוד MATLAB לקוד CUDA, כדי להפעיל את הקוד שלכם על GPUים של חברת NVIDIA. הכלי הזה יודע לעבוד גם עם קוד MATLAB כללי, וגם עם אלגוריתמים של Computer Vision ו-Deep Learning. הוא גם יכול להשתמש ב-TensorRT, שזה Runtime ו-Optimizer הסקה עתיר ביצועים של NVIDIA לתחום ה-Deep Learning. הקוד שנוצר הוא מאוד קרי, מאוד יעיל, מבחינת ניצול זיכרון, ומאוד מהיר. אפשר להתרשם פה מקצבים שניתן להשיג באמצעות הכלי הזה. בצד שמאל אתם רואים אינפרנס בעזרת AlexNet ב-30 frames per second, וגילוי אנשים ב-66 frames per second, שניהם על כרטיס טגרה. בצד ימין אתם רואים גילוי רכבים ב-20 frames per second, וגילוי נתיבים ב-130 frames per second על כרטיס מסוג אחר. כאן יש לכם השוואה של ביצועים שהושגו עם הכלי הזה לעומת קצבים של TensorFlow. למשל על דסקטופ עם כרטיס Titan XP רואים שמטלאב מהיר כמעט פי שלושה בהשוואה ל-TensorFlow, ויש לכם פה גם את הקצבים על Embedded Target כמו Jetson TX2. היום גם אפשר להמיר בצורה אוטומטית קוד MATLAB לקוד C עבור מעבדים של אינטל ופלטפורמות ARM, מה שמאפשר לטרגט למשל טלפון אנדרואיד. בשקופית הזו אפשר לראות ביצועים שהושגו לעומת קצבים של TensorFlow וקפה. למשל עבור מעבד אינטל, MATLAB מהיר פי 3.3 בהשוואה ל-TensorFlow, ועבור פלטפורמה של ARM הוא מהיר פי 5 בהשוואה לקפה. בקרוב גם אפשר יהיה לקבל קוד HDL עבור FPGA'ים של אינטל וקסיילינקס. לסיכום החלק הזה של הדיפלוימנט, אפשר לראות פה את קצבי האינפרנס שאפשר להשיג עם MATLAB בכתום, בהשוואה ל-TensorFlow בכחול, MXNet באפור ו-PyTorch בירוק, עבור שלוש ארכיטקטורות שונות. כמו שרואים, MATLAB היא הפרמיורק הכי מהירה מבין הארבע, עבור כל אחת משלוש הרשתות, ResNet 50, VGG16 ו-GoogleNet. כאן אפשר לראות ריכוז של כל היכולות העיקריות של MATLAB בתחום ה-Deep Learning. יש עוד המון דברים שלא דיברנו עליהם עד כה, כמו יכולות אוגמנטציה, שזה בעצם טריק לנפח את המאגר של המידע שלנו בצורה מלאכותית על ידי פעולות גיאומטריות. לא דיברנו גם על האפשרות להגדיר שכבות משלכם, ועל היכולת שמאפשרת למצוא בצורה קלה את ההגדרות האופטימליות לאימון הרשתות שלכם. MATLAB למעשה נותנת לכם סביבת עבודה אחת לבצע בה את כל ה-Deep Learning Workflow, מגישה למידע שנמצא בכל מיני מקומות, דרך לייבלינג, אוגמנטציה לתמונות, יבוא של מודלים מכל מיני מקומות, פיתוח מודל תוך שימוש בחומרות שונות להאצת ביצועים, יכולות ויזואליזציה, ועד הפצה של המודל למחשבים אחרים, מערכות Enterprise והורדה להתקני Embedded. הגענו לחלק של ההדגמות החיות. בואו נעשה דוגמה של זיהוי פקודות קוליות. אנחנו נאמן מודל Deep Learning פשוט, CNN, שמאתר נוכחות של פקודות קוליות מסוימות באודיו בזמן אמת. אז נעבור למטלאב. תהיה לכם גישה לקוד שאני מציג כאן. דבר ראשון, מה שאני עושה זה להוריד את ה-Speech Commands Dataset מהאתר הזה, שמופיע בשורה 17, ואני מבצע לו unzip. אפשר להזין לכמה קבצים לדוגמה, למשל אני ניגש לתיקיית Go, שזו תיקייה שמכילה הרבה קבצי קול שבהם נשמעת המילה Go. ייתכן שחלק מהקבצים נאמרו על ידי אותו אדם. Go. זו דוגמה אחת. Go.
בעזרת ה-Audio Data Store, שנוסף בגרסת R2018B ושהזכרנו קודם, יצרנו כאן Data Store לאוסף של כ-65,000 קבצי האודיו שנמצאים במאגר שהורדנו. בחלק הזה של הקוד, מה שאנחנו עושים זה לבחור את המילים שאנחנו רוצים שהמודל שלנו ידע לזהות. בחרנו כאן את המילים yes, no, up, down וכולי עד go. כל יתר המילים יתויגו בתור unknown. יש פה חוסר איזון בין המילים שאנחנו רוצים לזהות לבין כל השאר, אז כדי להתמודד עם זה וכדי להאיץ את העיבוד, כללנו רק חלק מהמילים שמסומנות בתור unknown. ככה אנחנו נשאר עם כ-32,000 קבצים מתוך ה-65,000 שהתחלנו איתם. יש פה כ-2,400 דוגמאות מכל אחת מהמילים הרצויות, וכ-8,200 מתוך השאר, מתוך ה-unknown. במאגר יש שני קבצי טקסט שמגדירים באילו קבצי אודיו כדאי להשתמש עבור סט הוולידציה וסט הבדיקה, פשוט כדי שלא תהיה אמירה של אותה המילה על ידי אותו אדם. אפשר לראות את הקבצים האלה כאן, testing list ו-validation list. אנחנו נשתמש בקבצים האלה כדי לייצר את הסטים של הוולידציה והבדיקה, כלומר אנחנו לא נחלק את ה-32 קבצי האודיו שלנו בין הסטים השונים בצורה אקראית, אלא נשתמש בקבצים האלה, ואני משתמש בפקודה split data בשביל זה. נקבל כ-25,000 קבצים בטריינינג סט, וכ-3,500 קבצים בכל אחד משני הסטים האחרים, סך הכל 32,000. כדי להשתמש ב-CNN, אנחנו צריכים להפוך את הסיגנל החד-מימדי שלנו לסיגנל דו-מימדי. אנחנו בעצם נמיר כאן כל סיגנל לספקטרוגרמה שלו. זה תהליך שלוקח כמה דקות, אז כדי לזרז טיפה את העניינים, אני אטען מט פייל שהכנתי מוקדם יותר, ומביא אותנו לנקודה שהיינו צריכים להגיע אליה אם היינו מריצים את הקוד וממתינים מספר דקות. אז יש לנו עכשיו ספקטרוגרמות של כל האותות החד-מימדיים. בואו נצייר כמה מהאותות האלה ואת הספקטרוגרמות שלהם ונאזין להם. Up. Go. Up. אוקיי. רשת רובסטית היא תדע לזהות קטעי קול שמכילים גם רעשי רקע, או קטעי קול שבהם לא נשמעת המילה שאומנה לזהות. במאגר שאנחנו הורדנו יש תיקייה עם קבצים שמכילים רעשי רקע בלבד. אפשר להזין למשל לרעש הזה. רעש של מים שזורמים מברז. מרגש. אנחנו נכין לנו סט מתאים של ספקטרוגרמות של קבצי אודיו עם רעש מכל הסוגים שיש בתיקייה הזו ובעוצמות שונות, ונפצל את הסט הזה לסטים של אימון, ולידציה ובדיקה. כבר הוא יסיים. אוקיי. כדי להקטין את הסיכוי לאוברפיטינג, אנחנו ננפח בצורה מלאכותית את הטריינינג סט, מה שנקרא אוגמנטציה. יש במטלאב פקודות שעוזרות לבצע אוגמנטציה. כשהאוגמנטד אימג' דאטה סטור, שנוספה בגרסת R2018A, היא מייצרת את המידע בזמן אמת במהלך תהליך האימון ומזינה אותו לרשת, ככה שאין שמירה של ספקטרוגרמות חדשות בזיכרון.
נגדיר עכשיו את הארכיטקטורה של הרשת שלנו. ניצור רשת יחסית קטנה ונגדיר פונקציית לוס מותאמת אישית באמצעות ממשק ה-Custom Layer שנוסף בגרסת R2017B ומאפשר להגדיר סוגים חדשים של שכבות שלא קיימות במטלאב. ההגדרה של של השכבת לוס מתבצעת כאן. אפשר להתבונן על הרשת שלנו בקומנד ווינדו כאן. רואים את שכבת הכניסה, שכבת הקונבולוציה, batch normalization וכולי עד האוטפוט. אפשר גם לראות את הרשת שלנו בצורת תרשים בעזרת הנטוורק דיזיינר שהזכרנו מקודם, שזה ממשק שנוסף בגרסת R2018B, הגרסה העדכנית של MATLAB נכון להיום, ממשק שמאפשר לנו להתבונן על הרשתות. אז זו הרשת שלנו. רואים את השכבות השונות ברשת. אפשר גם לעמוד על שכבה מסוימת ולראות את הפרמטרים של השכבה וכמובן לשנות אותה, מה שמאוד מקל על ביצוע של Transfer Learning. הממשק הזה גם מאפשר לערוך רשתות או לבנות אותן מאפס, ושוב בצורה גרפית, בלי הקלדה של פקודות. את הרשת, כמו שאמרנו, אפשר להעביר לניתוח ב-Network Analyzer, הזכרנו את הכלי הזה מקודם, הוא עוזר לראות שהרשת הוגדרה היטב ושלא חסרים חיבורים בין שכבות או שיש איזה mismatch של data types או מימדים. כמו שרואים, אין warnings ואין errors לפי ה-Network Analyzer. זה ממשק שנכנס לפני כשנה בגרסת R2018A. כעת, כשיש ברשותנו דאטה ויש ברשותנו ארכיטקטורה של רשת, כל מה שצריך לפני שנתחיל באימון זה רק להגדיר את הגדרות האימון. בעזרת הפקודה Training Options נבחר לעבוד עם האופטימייזר של אדם שנוסף בגרסת R2018A. נעבוד עם מיני בצ'ים בגודל של 128, נאמן 25 אפוקס לכל היותר ונקטין את ה-Learning Rate בפקטור של 10 אחרי 20 אפוקס. האימון הזה לוקח משהו כמו 36 דקות על המחשב שלי, אז אני לא אריץ אותו עכשיו. 36 דקות תוך שימוש ב-GPU לא מי יודע מה חזק. הדיוק של הוולידציה, אם היינו מאמנים, זה מה שהיינו רואים, את האימון הולך ומתכנס ומשיגים כאן דיוק של כ-95% בוולידציה. כאמור, לא נאמן כעת אלא פשוט ניתן תוצאות של אימון שביצעתי בעבר. נעריך כעת את הביצועים של הרשת המאומנת. אתם תראו עוד מעט שהדיוק שלה על הטרנינג סט ללא אוגמנטציה ועל הוולידיישן סט הוא די גבוה. תכף גם נציג את הקונפיוז'ן מטריקס עבור הטסט סט. הצגנו את הקונפיוז'ן מטריקס שאתם רואים בעזרת הפקודה Confusion Chart שנוספה בגרסת R2018B. אפשר לראות שהבלבול הכי גדול הוא בין מילים שנשמעות דומה כמו up ו-off, no ו-down,
יש גם בלבול גדול בין מילים מקטגוריית ה-unknown והמילים האחרות. כשעובדים בסביבות שבהם יש אילוצים של משאבים של חומרה, כמו למשל טלפון נייד, יש משמעות לכמות הזיכרון ומשאבי המחשוב שדורשת הרשת. בסקשן הזה של הקוד בדקנו מה גודל הרשת בקילובייט ומה מהירות החיזוי הממוצעת שלה עבור אות אחד כשעושים שימוש ב-CPU. ניתן לבדוק את הביצועים של הרשת גם על אודיו שנקלט בזמן אמת על ידי המיקרופון של המחשב. הקוד שמופיע לכם פה יציג את האות שנקלט, את הספקטרוגרמה ואת הקלאס של האות במידה והוא לא רעש רקע, וזאת כל עוד הפיגר ווינדו שיפתח פה יישאר פתוח. נדלג על הרצה של הקטע הזה של הקוד, כאמור הקוד יעמוד לרשותכם. נעבור כעת לדוגמה השנייה, סיווג של ז'אנר מוזיקלי של שיר על ידי Deep Feature Extraction בעזרת Wavelet Scattering, כמובן בסביבת MATLAB. מפאת קוצר הזמן אני לא אכנס פה יותר מדי לפרטים ולקוד, אבל כמובן שתהיה לכם גישה. הבעיה כאן היא כזאת, באתר שמופיע כאן בשקף אפשר למצוא 10 תיקיות שמכילות כל אחת 100 קבצים. כל תיקייה כוללת קטעי מוזיקה מז'אנר מסוים, אז יש תיקייה עם קטעי בלוז, תיקייה של ג'אז, תיקייה של פופ, רוק וכו'. בהמשך גם נשמע חלק מהן. המטרה שלנו היא להשתמש בדאטה הזה כדי ליצור מסווג של קטע מוזיקלי לפי הז'אנר שלו. אז לקחנו 80 דוגמאות מכל תיקייה לצורך האימון, ועשינו שימוש בשיטה שנקראת Wavelet Scattering, שזו בעצם רשת קונבולוציה עמוקה שמשרשרת התמרות Wavelet יחד עם אופרטורים של מודולוס, שהם אופרטורים לא לינאריים. התוצאה של הדבר הזה היא פיצ'רים, כלומר אין פה צורך בחילוץ ידני של פיצ'רים, ובפיצ'רים שהפרמרק הזה נותן אפשר להשתמש אחר כך כדי לבנות מסווג. אז מי שמכיר ומי שלא מכיר כדאי שיכיר, יש בסביבת MATLAB כלי שנקרא Classification Learner שאפשר להשתמש בו כדי לבדוק בקלות ובמהירות כל מיני מסווגים אפשריים לדאטה שלנו על סמך פיצ'רים שחילצנו או שחילצו בשבילנו. במקרה הזה למשל הכנסנו את התוצאות מהשלב הקודם לתוך הכלי והוא מצא שמסווג SVM נותן את התוצאות הכי טובות. כשבודקים את 20 הדוגמאות מכל תיקייה שישרנו בצד עבור הטסט סט, אפשר לראות שהתוצאות הן די יפות. עם מעט מאוד שורות קוד, בעזרת התהליך הזה אנחנו השגנו אחוז דיוק של 87%, כשה-State of the Art עבור הדאטה סט הזה עומד נכון להיום על 89%. אפשר לבדוק כעת כמה קטעי מוזיקה ולראות לאיזה ז'אנר האלגוריתם מסווג אותם. אגב, אני אעבוד עם קבצים ששמורים לי על המחשב, אבל גם אפשר באותה מידה להזרים קטעי וידאו, קטעי מוזיקה, ישירות מיוטיוב. אז למשל ניקח פה קטע קאנטרי, זה קטע שהופיע באחת התיקיות של הקאנטרי. הוא שימש לצורך האימון. נבקש מהאלגוריתם לסווג אותו. והוא סיווג אותו באמת כקטע קאנטרי. אפשר גם לשמוע את הקטע, בטח מוכר לרובכם. כל הממשק הזה, אגב, פותח בעזרת האפ דיזיינר, שזה הכלי שמחליף את הגייד שבעזרתו היה נהוג לפתח גויז במטלאב. Till happy
בערוץ היוטיוב שלנו אפשר לצפות בסיפור משתמש שדי קשור לדוגמה שהרגע ראינו. מדובר על פרויקט של התעשייה האווירית שגם בו השתמשו בדיפ לרנינג בשביל לחלץ פיצ'רים, שלאחר מכן שימשו לצורך בניית מסווג, והכל כחלק מפרויקט של איתור רחפנים ועקיבה אחריהם. אני אתן בהמשך קישור לערוץ היוטיוב, בו תוכלו לצפות גם בסיפור משתמש של חברת HP, שעושה גם מי שימוש בכלי הדיפ לרנינג והיצירה האוטומטית של קוד קודה מתוך סביבת MATLAB, הכלי שנקרא GPU קודר. זיהוי פקודות קוליות וסיווג ז'אנר מוזיקלי היו רק שתי דוגמאות שרציתי להראות בהקשר של עיבוד אות ודיפ לרנינג בסביבת MATLAB. לא יוצא לי להראות אותם הרבה כי א' אני פחות בתחום של עיבוד אות וב' כי רוב התעשייה מתעניינת בדיפ לרנינג עבור עיבוד תמונה. אבל באמת שיש למטלאב יכולות חזקות גם בתחום של דיפ לרנינג עבור 1D סיגנלס, משתמשים מאוד אוהבים את העובדה שבמטלאב אפשר לשלב בדיפ לרנינג טכניקות של עיבוד אות מתקדמות, כמו בדוגמה שראינו ממש עכשיו, ומשתמשים מאוד אוהבים גם את הקלות של העבודה בסביבת מטלאב בתחום הזה בהשוואה לסביבות אחרות. אפשר גם לעשות דיפ לרנינג במטלאב עבור מידע נומרי, מטריצות שהן לא בהכרח ייצוג של תמונה, ויש למטלאב גם המון יכולות בתחום של טקסט אנליטיקס, אבל זה לפעם אחרת. לפני שנסיים, מה צפוי לנו בזמן הקרוב מבחינת יכולות חדשות בתחום הדיפ לרנינג בסביבת מטלאב? אז בגרסה הקרובה שמתוכננת לחודש הבא, מרץ 2019, אמור להצטרף כלי חדש לתחום ה-reinforcement learning, שבהמשך גם צפוי אפ עבורו. אנחנו הולכים לשפר מאוד את התמיכה ב-3D, אנחנו מוסיפים תמיכה בגילוי אובייקטים באמצעות YOLO V2. MobileNet זו ארכיטקטורה שעושה קונבולוציות בצורה מאוד יעילה על CPU, אמנם בצורה טיפה פחות מדויקת, אבל מאוד יעילה. וכמו כן, אנחנו עובדים על לאפשר גילוי אובייקטים עם SSD, Single Shot Multi-Box Detector, אנחנו עובדים על תמיכה בגנים, אנחנו עובדים על ממשק לניהול ושחזור ניסויים, ביצוע של Hyperparameter Sweeps וניהול תוצאות, והזכרתי גם קודם שאנחנו עובדים על כלי שיאפשר להמיר רשתות לקוד HDL עבור FPGAs. בנוסף אנחנו עובדים על שינוי של דרך הייצוג של רשתות בסביבת MATLAB, דבר שצפוי להקל על פיתוח של Loss Functions מתקדמות, על ביצוע של Branching ברשת וכו'. זה גם יאפשר תמיכה במשקולות משותפות, שזה משהו שנחוץ עבור גנים. באופן כללי זה יאפשר המון גמישות, אנחנו כל הזמן חושבים קדימה, עושים מאמץ שהכלים שלנו יוכלו לעבוד גם עם פיתוחים עתידיים בתחום הדיפ לרנינג, ושהכלים שלנו לא יקברו בדפי ההיסטוריה כמו כל מיני סביבות אחרות שפעם היו פופולריות בתחום של הדיפ לרנינג והיום כמעט ולא משתמשים בהן. למעשה, הראש הגדול שלנו והמחשבה על העתיד של תחום המשין לרנינג והדיפ לרנינג הביא לכך שבחודש שעבר חברת גרטנר, שהיא חברת מחקר וייעוץ בטכנולוגיות המידע, הכירה ב-MATWORKS בתור ויז'נרי במסגרת ה-Magic Quadrant for Data Science and Machine Learning Platforms שלה. לפי גרטנר, סביבת MATLAB היא אחת מפלטפורמות הדאטה סיינס הכי מובילות, וזה כמובן משמח לראות שחברה בסדר גודל של גרטנר, שמייעצת באופן אובייקטיבי ליותר מ-15,000 חברות, חושבת ככה. לפני שאני אסיים, אני רק רוצה להזמין אתכם להיכנס לדף ה-Deep Learning in MATLAB, לעמוד המוצר של ה-GPU קודר, שזה הכלי שממיר MATLAB לקודה, ואתם מוזמנים לנסות גם את ההנדזון החינמי שלנו בנושא Deep Learning ב-MATLAB, לוקח משהו כמו שעתיים וחצי להשלים אותו, לא צריך MATLAB מותקן בשביל זה, לא צריך רישיון ל-MATLAB בשביל זה, הכל מבוצע דרך הדפדפן באמצעות ממשק מאוד נוח שנקרא MATLAB Online, כל אחד מכם יכול לעשות את זה בבית ובמשרד, זה מאוד פשוט, גם לא חייבים להשלים את כל ההדרכה ברצף, אפשר לעשות אותה בשלבים. כל מה שצריך זה שם משתמש וסיסמה לאתר של MATWORKS, שזה משהו שאתם משיגים בתהליך מאוד קצר. אתם מוזמנים גם לבקר באתר של MATWORKS, בבלוג שאני מנהל MATLAB with Fun, ואתם מוזמנים גם להצטרף לקבוצת הלינקדאין שלנו, MATLAB and Simulink Users in Israel. נשמח לראות אתכם גם בכנסים ובסמינרים שלנו, כולם חינמיים. ב-11 למרץ יש לנו כנס עבור צה"ל בבית ציוני אמריקה, והכנס השנתי הענק שלנו יתקיים במלון הילטון ב-26 במאי. אתם גם יכולים להירשם לקורסים שאנחנו מעבירים בתשלום. בחודש אפריל נקיים במרכז ההדרכה שלנו קורס Deep Learning Hands-On של יום שלם,
אז אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים לקרוא את הסילבוס באתר ולעדכן אותנו. יש בשקף גם קישור לסרטונים שדיברתי עליהם מקודם, ואתם כמובן יותר ממוזמנים ליצור איתנו קשר בטלפון שמופיע למטה בנושאי תמיכה טכנית ומחירות. זה הכל, אני מקווה שלמדתם למידה עמוקה על יכולות הלמידה העמוקה של תוכנת MATLAB, ואיך אפשר לשלב אותה עם סביבות אחרות ולהגיע בעזרתה לפרודקשן. אז תודה רבה, ואם יש שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותן בחלון של השאלות, מיד אנחנו נרכז ונתחיל לענות עליהן. אוקיי, שואלים איפה יש גישה לקוד, אז הדוגמה הראשונה שהראיתי היא חלק מההלפ, אפשר למצוא את הדוגמה הזאת של ה-Speech Command Recognition. הדוגמה השנייה, אפשר לשלוח לי מייל, אני עוד מעט אחזיר את המייל שלי, ומי שמעוניין אני אספק לו את הדוגמה עם כל הקבצים הכי עדכניים שלה. שאלה נוספת, האם אני יכול להרחיב על השילוב בין MATLAB לפייתון? כן, בעיקרון יש שתי אפשרויות לשלב בין הסביבות בהקשר של Deep Learning. אפשרות אחת, מה שרואים פה בצד שמאל, זה לקחת מודל שפותח בסביבה מבוססת פייתון כמו Keras או PyTorch, ולייבא אותו לתוך MATLAB כדי ליהנות מכל מיני יכולות שיש למטלאב בתחום, ואז אפשר למשל להמיר את המודל בצורה אוטומטית לקוד MATLAB עבור GPU'ים של NVIDIA, או קוד C עבור מעבדים של אינטל ופלטפורמות של ARM. בקרוב, כמו שאמרתי, אפשר גם יהיה לייצר קוד עבור FPGA'ים, וכמובן שהמעבר הזה של המודל בין MATLAB והסביבות מבוססות פייתון הוא לא חד כיווני, כלומר לא רק מפייתון אל MATLAB, אלא גם אפשר לעשות את הכיוון ההפוך. אפשרות שנייה של השילוב בין MATLAB ופייתון, מה שרואים בצד ימין, זה ה-co-execution, כלומר לקרוא למטלאב מתוך פייתון או לקרוא לקובץ פייתון מתוך מטלאב, ואפשר לראות בשקף את התהליך שצריך לבצע כשרוצים לקרוא לקובץ פייתון מתוך מטלאב. זה למשל שימושי כשהאלגוריתם הפייתוני כולל לא רק מודל אלא גם גלו קוד בפייתון, ובכלל הגישה הזאת של co-execution שימושית במקרים שבהם תהליך העבודה שמבוסס רק על אחת מהסביבות הוא לא מושלם, ובמקרים שבהם משתמשים אוהבים להשתמש במטלה בתור סביבה עבור pre-processing, post-processing וויזואליזציה. עוד שאלות? לא. אז אני אחזיר רק את השקף עם המייל שלי למי שמעוניין לקבל את הקוד. ובשלב הזה ניפרד. תודה רבה ולהתראות בוובינרים הבאים.